זה? לא מנסה, להירגע. זונה, מה קרה? להירגע. מה בן זונה? קום, קום! לא בסדר. אתה, חביבי. על מה? תגיד לי מה, אתה נורמלי? החוצה, חביבי כוכי. הוא עושה הצגה! איזה הצגה? אף אחד לא עושה הצגה. אני אומר לך, הוא שחקן, נו! לא הייתה שום הצגה. אני אומר לך, הוא עושה הצגה! שקט. תגיד לי מה, אתה נורמלי, נו? שניכם, בוא נבדוק בווידאו. הכל בסדר, אחריי. בוא. כמו צ'מפיונס ליג. נו? להיות או לא להיות, זאת השאלה. כלום להתענות יותר ממטחי חיציו ופגיעותיו של הגורל המתעמר. הנפח חרבך על ים הייסורים. למות ולא לישון. תם ולא נשלם. מה קרה? מה? קום, נו, קום! וואלה, מה זה ההצגה הזאת? קום!